בראשית ברא אלוהים את העולם. הוא ברא את השמיים ואת הארץ ואת כל אשר בם. כאשר מסתכלים על כל מה שאלוהים ברא, זה פשוט מדהים. כל מה שאלוהים ברא היה טוב. הכל מספר על גדולתו ועל טובו ועל כוחו. ואז הוא ברא את האדם הראשון מאפר האדמה, הוא נפח באפיו ונתן לו חיים. האדם הראשון נקרא אדם. אז אלוהים ברא את האישה כדי להיות אשת אדם ובת זוגו. היא נקראה חווה. אלוהים ברא את האדם ואת האישה כך שהם יוכלו להנות ממערכת יחסים קרובה איתו. הם חיו באושר, בנוכחותו, בגן יפהפה, הנקרא גן עדן. לא היו שם סבל ומוות. אלוהים אמר לאדם, מותר לך לאכול את הפירות מכל העצים חוץ מאחד. אם תאכל את הפרי מהעץ הזה, תמות. אך יום אחד השטן פיתה את חווה. היא אכלה מהפרי האסור, ובעלה אכל גם כן. באותו רגע מערכת היחסים שלהם עם אלוהים הופרה. אלוהים הוא קדוש, וחוטאים אינם יכולים לחיות בנוכחותו. לכן אלוהים גירש את אדם וחווה מהגן. הם סבלו בושה זו מכיוון שלא צייתו לאלוהים. כתוצאה מכך, אדם וחווה וצאצאיהם כולם סבלו מכאב ומוות. אך אלוהים המשיך לאהוב בני אדם. הוא כבר הכין להם דרך לחזור ולחיות איתו. בתנ"ך ובברית החדשה, אלוהים מגלה את תוכניתו להושיע בני אדם מהעונש המגיע להם כדי שיוכלו לחיות לנצח בנוכחותו ובהתחברות איתו. אלוהים גילה חלק מתוכנית זו לאברהם אבינו. אברהם האמין באלוהים ונתן לו כבוד. אלוהים הבטיח לברך אותו ולברך את כל העמים דרכו. הוא הבטיח לתת לו צאצאים רבים, כמו גרגרי החול שעל שפת הים. והכוכבים שבשמיים, אברהם האמין באלוהים. בגלל האמונה הזו, אלוהים הכריז עליו כצדיק, ואנשים קראו לו אוהב אלוהים. יום אחד ניסה אלוהים את אברהם כדי לראות אם הוא יבטח בו ויציית למצוותיו. הוא אמר לאברהם להקריב את בנו. למרות שאברהם ידע שזהו הבן אשר דרכו אלוהים הבטיח לתת לו צאצאים רבים, הוא בטח באלוהים וציית לו. לכן הוא התכונן להרוג את בנו כקורבן לאלוהים. אברהם לקח את סכינו, אבל אלוהים אמר, אברהם, אל תפגע בילד. אני יודע שאתה ירא לי ומוכן לציית לי. אז אברהם הסתכל וראה איל בקרבתו, אשר קרניו נתפסו בשיח. ואברהם לקח את האיל והקריב אותו לאלוהים במקום את בנו. כאשר אלוהים סיפק איל כקורבן שימות במקום בנו של אברהם, אלוהים הראה את אהבתו הגדולה לבני אדם. הוא גם גילה את תוכניתו לספק קורבן מושלם שיוקרב אחת ולתמיד במקומם של בני אדם. לפני זמן רב, אלוהים גילה לנביאים שהוא ישלח אדם ללא חטא כדי למות במקום צאצאיו של אדם,
ולהסיר את החטא והאשמה שלהם. ההקרבה של אותו אדם תפתח את הדרך לכל מי שמאמין בו, לחיות בנוכחות ובהתחברות עם אלוהים לנצח. הנביאים קראו לאדם הזה המשיח. הם אמרו שאלוהים ישלח את המשיח כדי להושיע בני אדם ולמלוך עליהם לנצח כמשיח אלוהים. מאות שנים לפני ביאתו, הנביאים דיברו על הדברים שהמשיח יעשה ועל הדברים שיקרו לו. נביא אחד אמר שאלוהים יאמר אל המשיח, בני אתה. התואר בן האלוהים מתאר את מערכת היחסים הקרובה של המשיח עם אלוהים ואת תפקידו כמושיע וכמלך. הנביא ישעיהו אמר, הנה העלמה הרע ויולדת בן. הילד הזה הוא התגשמות דבר אלוהים החי והנצחי. אותו אלוהים שלח דרך אישה בתולה להיוולד כאדם כדי לגלות את אלוהים לעולם. הנביאים כתבו שהמשיח ייוולד בבית לחם. הם חזו את כניסתו לירושלים כמלכם. וכיצד יבגוד בו אחד מחבריו תמורת 30 מטבעות כסף? הנביאים אמרו שהמשיח יקריב את חייו, אבל שאלוהים יקים אותו מן המתים ביום השלישי. הנביאים קראו למשיח בן האדם ואמרו שהוא יחזור בענן אל נוכחותו של אלוהים ושאלוהים ייתן לו סמכות על כל העמים לנצח. לפני 2000 שנה חי אדם ששמו היה ישוע. כשאנשים ראו את הדברים שהוא עשה, הם שאלו זה את זה, האם הוא המשיח? האם חייו מגשימים את מה שהנביאים אמרו אודות המשיח? סרט זה מציג את ישוע, את מי שהוא, וחלק מהדברים שהוא אמר ועשה, כפי שהם כתובים בכתבי הקודש. בסרט זה תפקיד ישוע מגולם על ידי בן אדם. אין אחד אשר באמת ראוי לעשות זאת. אך הסרט הזה נעשה כדי שאנשים יוכלו ללמוד ולדעת על חייו של ישוע. ולקבל את הברכות שאלוהים הבטיח דרכו. הסרט ישוע מציג את סיפורה של דמות מיוחדת זו על פי עדותו המהימנה של לוקס, רופא והיסטוריון בן המאה הראשונה. בימי מלכותם של הקיסר הרומי אוגוסטוס ושל הורדוס מלך יהודה, נשלח המלאך גבריאל מאת האלוהים לעיר נצרת אשר בגליל, אל בתולה ששמה מרים. אל תפחדי מרים, כי מצאת חן לפני האלוהים, והנך הרע ויולדת בן, וקראת שמו ישוע. האומנם בן? אני בתולה. רוח הקודש תצלח עלייך, וגבורת עליון תצל עליי. על כן, קדוש יקרא הילוד בן אלוהים. מהרה מרים ללכת אל אחת מערי יהודה. היא נכנסה לבית קרובתה אלישבע, שאף היא הרתה באורח פלא. אלישבע! מרים! שלום, מרים. ברוכה את מכל הנשים, וברוך הילד שאת נושאת ברחמך. בשומעי את ברכות שפתייך, קפץ בני בקרבי, גם פיזז ורקד. באדוני אשמח ותברכנו רוחי. אמרתי אלוהי קדוש, תמיד חסדו ליראיו. הן מעתה אשרי היומרו עליי כל הדורות. שמעו נא כל בני נצרה, זו פקודתו של הקיסר אוגוסטוס. כל אישה וכל איש חייבים ברישום על כל התושבים באזור הגליל ובחבל יהודה להתפקד. איש איש בעיר הולדתו. אני
הנה פונדק, הכל מלא, את רואה? אני לא רואה מיטה ללון פה בשום מקום. וגם יוסף, שהיה מבית דוד, עלה מן הגליל לעיר דוד, הנקראת בית לחם, להתפקד עם מרים ארוסתו, והיא הרה. אולם הם לא מצאו מקום לינה בבית לחם, ולכן נאלצו להתאכסן בעוגבה דלה. באותו חבל ארץ היו רועים שנהגו ללון בשדה ולשמור על עדריהם באשמורות הלילה. לפתע ניצב עליהם מלאך אדוני, וכבוד אדוני נגח סביבם. אל תיראו, כי היום נולד לכם בעיר דוד מושיע, הוא המשיח, האדון. הם מהרו ומצאו את התינוק השוכב באבוס. בראותם אותו, השמיעו את הדבר שנאמר להם על אודות הילד הזה, הבשורה על הולדתו של המושיע מבטולה. כשמלאו לתינוק 8 ימים והגיע הזמן למול אותו, קראו את שמו ישוע והעלוהו לירושלים, להציגו לפני אדוני ככתוב בתורה. איש צדיק היה במקדש, שמעון שמו, רוח הקודש גילתה לו שלא יראה מוות בטרם יראה את משיח אדוני. פתור את עבדך בשלום כאשר דיברת, כי ראו עיניי את ישועתך. ותפארת ישראל עמך, ילד זה הוא בחיר אלוהים, התברכו בו תמיד בחסד. לאחר שהשלימו הכל לפי תורת משה, חזרו לגליל, לנצרת עירם. כשמלאו לישוע 12 שנים, עלה עם הוריו לירושלים, כמנהג חג הפסח. במלאת הימים יצאו לדרכם חזרה, אך ישוע נשאר בירושלים, והוריו לא ידעו. הם חזרו לירושלים לחפשו. כעבור 3 ימים מצאוהו במקדש, והוא יושב בין המורים, שומע אותם ושואל אותם שאלות. מי הוא הנער השואל שאלות כאלה? סלח להתלהבותו של בני, בטוחני שלמד הרבה, ומפי המורים השכיל. וכל שומעיו התפלאו על חוכמתו ועל תשובותיו. בני, למה ככה עשית לנו? הנה אביך ואנוכי חיפשנו אותך בדאגה רבה. למה חיפשתם אותי? האם לא ידעתם כי עליי להיות באשר לאבי? הוא ירד איתם ובא לנצרת, והוסיף לגדול בחוכמה, בקומה ובכן, לפני אלוהים ואדם. בשנת 15 לשלטון הקיסר טיבריוס, היה פונטיוס פילטוס מושל יהודה, הורדוס שר רובע על הגליל, וחנן וקייפה הכהנים הגדולים. באותה עת היה דבר אלוהים אל יוחנן בן זכריה במדבר. הלך יוחנן בכל כיכר הירדן והכריז על תבילת התשובה לסליחת חטאים. שובו בתשובה! התאבלו! ואלוהים יסלח לכם על כל חטאיכם! כך ניבא בפירוש הכתוב בספרו של ישעיה. וכה אמר אז הנביא ישעיהו, זה דברו מאת האלוהים. קול קורא במדבר, פנו דרך אדוני, ישרו מסילותיו, כל גי ינסה וכל הר וגבעה ישפלו. והיה העקוב למישור,
והרכסים לבקעה. וראו כל בשר יחדיו את ישועת אלוהינו. מה עלינו לעשות? כן, אמור לנו, מה לעשות? הקשיבו היטב לדבריי. מה רצונך שנעשה? עזור לנו, באיזו דרך נלך? מי ששתי כותנות לו, ייתן אחת מהשתיים לזה שאין לו. וכל אשר מזון לו, גם יעשה כן. מורי. אנחנו גובי מיסים. מה נעשה? אל תגבו יותר משנקבע לכם. ומה עלינו? מה עלינו לעשות? אתם אנשי הצבא, היזהרו פן תעשקו איש, ואל תגזלו מאף אחד כמו שעשיתם. יהי שכרכם שכר עמל. אמור לנו, האם אתה המשיח? אני במים התבלתי אתכם. בוא יבוא האיש שחזק ממני. אשר קטונתי מהתיר את צבוך נעליו. הוא יטביל אתכם ברוח הקודש ובאש, ובידו המזרה לנקות את גורנו ולאסוף את דגנו אל אסמו. רוח הקודש ירדה על ישוע בדמות גשמית כיונה. וקול נשמע מן השמיים. אתה בני אהובי, בך חפצתי. כבן 30 שנה היה ישוע כאשר החל בפועלו. מלא ברוח הקודש, שב ישוע מן הירדן, והרוח הובילה אותו למדבר. כאן ניסה אותו השטן במשך 40 יום. באותם הימים לא אכל מאומה. ואמר לו השטן, אם בן האלוהים אתה, דבר אל האבן הזאת ותהיה ללחם. הרי נכתב, לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי אדוני. אז העלה אותו השטן אל מקום גבוה, והראה לו ברגע אחד את כל ממלכות תבל. לך אתן את כל הממלכה הזאת ואת כבודה, כי נמסרה בידי ונתתיה לאשר אכפוץ. ואתה, אם תשתחווה לפניי, הכל יהיה לך. הרי נכתב, ישתחווה רק לאדוני אלוהיך, ותעבוד את אדוני בלבד. הביא אותו השטן לירושלים, העמידו על פינת בית המקדש, ואמר לו, אם בן האלוהים אתה, הפל את עצמך מטה, כי כתוב, כי מלאכיו יצווה לך לשמורך בכל דרכיך, ועל כפיים יישאונך, פן תיגוף באבן רגלך. נאמר כי לא תנסה את אדוני אלוהיך.
והוא בא אל העיר נצרת, העיר אשר גודל בה. שלום. שלום. וביום השבת הלך כמנהגו לבית הכנסת. הוא הוזמן לקרוא ממגילת ישעיהו הנביא. ברצוני לקרוא את שכתב הנביא. רוח אדוני עלי יען משך אותי לבשר ענבים, שלחני לקרוא לשבויים דרור, ולאסורים פקח כוח, לקרוא שנת רצון לאדוני ולנחם כל אבלים. יפה דרש. נתמלא היום הכתוב הזה באוזניכם. הדברים ששמענו אתה? מניין לנו שאתה הוא המשיח? רק המשיח יקיים את הכתוב. אין ספק שתאמרו לי את הפתגם, רופא רפא את עצמך. ותוסיפו לאמור לי, עשה גם בעיר את הדברים שנעשו בכפר נחום. אמן, אני אומר לכם, אין נביא רצוי בעירו. במילים אלה רמז ישוע על היותו המשיח, שבא לגאול את העם. אולם הם לא קיבלו כמשיח. הם קמו, הוציאו אותו והובילו אל גב ההר כדי להשליחו מטה. אך הוא עבר ביניהם. והלך לו. הוא ירד אל העיר הגלילית כפר נחום ולימדם בשבתות. באותם הימים הכביד הכיבוש הרומי את ידו, והעם ייחל למשיח שיגאל אותו. שלום עליך. שלום רבי. תיקח אותי בספינתך, שמעון. ברצון. פעם אחת סיפר להם משל, כיוון שהיו שם כמה אנשים שבטחו בעצמם כי צדיקים הם, ובזו לאחרים. דבר אלינו. ישוע, דבר אלינו. פעם עלו שני אנשים לבית המקדש להתפלל. האחד מוחס, גובה מיסים. האדם השני פרוש, שעמד בצד והתפלל. אדוני, אני מודה לך שאינני כשאר האנשים, גזלנים, רשעים, נואפים הם. ואף לא כמוחס הזה. הפרשתי מעשר מכספי, ופעמיים בשבוע אני צם. אבל גובה המיסים עמד מרחוק ולא העז להביט השמיימה. בתופכו על ליבו ביקש חסד, אלוהי רחם עליי כי חוטא אני. אומר אני לכם, המוחס הזה ירד אל ביתו נצדק יותר מהאיש ההוא. כי כל אדם שאת עצמו ישפיל ירומם. אך זה המרומם את עצמו, הוא יושפל. השיטו את הספינה אל המים העמוקים. והטילו את רשתותיכם לדוג. או, מה אגיד, אדון? כל הלילה לא הצלחתי לדוג. כלום לא דגתי.
מה שתאמר לנו, נעשה כפי דברך. יעקב! יוחנן! יעקב! יוחנן! הביאו את סירתכם ועזרו לנו! מהר! אנחנו לא יכולים! ידנו מלאות! חוטא אני מאוד. אני מבקש את אסור מעליי. אל פחד, בני. מהיום תדוג גם אנשים. הטו אוזניכם ולכו אליי. שמעו ותחי נפשכם ואחרתה לכם ברית עולם. חסדי דוד הנאמנים. דרשו אדוני בהימצאו, קראוהו בהיותו קרוב. יעזוב רשע דרכו ואיש אבן מחשבותיו, וישוב אל אדוני וירחמהו, ואל אלוהינו כי ירבה לסלוח. הנה הוא מגיע! הנה הוא! תראה! ישוע! ישוע! אנא ישוע, הצל נא את ביתי! רחם נא, התוכל לעזור, היא גוססת, אנא, ביתי רק בת 12, אנא, רחם! חדל, יאיר, חדל. עזור לי! ביתך מתה, אל נא תטריד את האדון. אל נא תראה, האמן וביתך תרפא. מה אתם בוכים? הנה שינה היא ביתכם עודה בחיים. ילדה, קומי. הנני מצווה עליכם, את שאירע פה, אל תספרו לאיש. בצאתו אחריכן ראה מוכס אחד משבט לוי, יושב בבית המכס ושמו מתי. בואי מי.
באותם ימים יצא אל ההר להתפלל. לילה שלם התמיד בתפילה לאלוהים. ועם אור הבוקר קרא אליו את תלמידיו, בחר מהם 12 וקרא להם שליחים. את שמעון, אשר גם קרא לו קיפה. ואת אנדרי אחיו. את יעקב. ואת יוחנן. את פיליפוס. ואת בר תלמי. את מתי. ואת תומה. את יעקב בן חלפי. ואת שמעון המכונה הקנאי. את יהודה בן יעקב. ואת יהודה איש קריות אשר הסגיר אותו. אשרי עניי הרוח, כי להם מלכות השמיים. אשרי אלה שכעת רעבים, כי יסבאו. אשריכם הבוכים כעת, כי אתם תשחקו. אשריכם אם ישנאו אתכם, ינדו אתכם ויחרפו אתכם, ויוציאו שם רע עליכם בגלל בן האדם. בשמחה ימלאו ביום הזה ורקדונה, כי הנה שכרכם רב בשמיים, הרי כדבר הזה עשו אבותיכם לנביאים. אין לי עוד. מה זאת אומרת אין לך עוד? אוי לכם העשירים כעת, כי כבר קיבלתם את נחמתכם. שמעתם? הוא לא רוצה להיות עשיר. אוי לכם הצוחקים כעת, כי אתם תתאבלו ותבכו. אוי לכם אם משבחים אתכם האנשים, כי כך עשו אבותיכם לנביאי השקר. אבל לכם השומעים אני אומר, אהבו את אויביכם, היטיבו לשונאיכם, ברכו את מקלליכם, והתפללו בעד הפוגעים בכם. אם יקה אותך אדם על הלחי, הטה לו גם את השנייה. הלוקח את מעילך, אל תמנע ממנו גם את כותנתך. תן לכל המבקש ממך. ואם אדם לוקח ממך רכוש, רכושך לא תתבע שנית. עשו לזולת רק מה שתרצו שיעשו לכם. אם תאהבו רק את האוהבים אתכם, איזו זכות תעמוד לכם? הלא גם החוטאים אוהבים את אוהביהם. אם תיטיבו למיטיבים לכם, איזו זכות תעמוד לכם? הם גם החוטאים עושים כן. איך יוכל לגעת בה? איך יוכל לדבר עליה? זה נורא.
לא. אהבו את אויביכם והיטיבו להם, והלוו מבלי לצפות לגמול מהם, ושכרכם יהיה רב מאוד, ובני עליון תקראו, כי טוב הוא גם לכפויי טובה וגם לרשעים. רחמנים היו, כשם שאביכם רחמן הוא. הצל אותנו, ישוע! אל תשפטו ולא ישפטו אתכם. כמו כן, אם לא תרשיעו, לא ירשיעו אתכם. סלחו, ואם חלו גם לכם. הדרך אותנו בדרכך, אדון. תנו, וינתן גם לכם. כי במידה שאתם מודדים, יימדד לכם. היוכל עיוור להדריך עיוור? הלא שניהם ייפלו לתוך בור. מדוע אתה רואה את הקיסם בעינו של אחיך ואינך שם לב לקורה שבעינך? רבי, הדרך אותנו. רבי, אנא עזור לנו. אשרי הבטן שנשאה אותך והשדיים מהם ינקת. מוטב אשרי השומעים את דבר אלוהים ושומרים אותו. ברצוני להכיר אדם זה. האם לדעתך זה המשיח? אחד הפרושים ביקש מישוע כי יסעד איתו, והוא נכנס לבית הפרוש והסב שם. היו ברוכים, ילדים יקרים. לילה טוב לכם. לכו, לגמרי לא קל לגדל ילדים. מה מעשיה כאן? לא יודע. אילו היה נביא, היה יודע מי האישה הנוגעת בו. היה יודע מה טיבה כי חוטאת היא. שמעון, אני יודע מי היא. אספר לך משהו. לנושה מסוים היו שני בעלי חוב. האחד חייב 500 והשני 50. כיוון שלא יכלו לשלם לו, ויתר לשניהם על החוב. מי מהם יאהב אותו יותר? לדעתי, זה שהוא ויתר לו על חוב גדול יותר. אכן כן. רואה את האישה זו? הנה באתי אל ביתך, ומים על רגליי לא נתת. אך היא שפכה את דמעותיה על רגליי ותנגבן בשערה. אתה נשיקה לא נתת לי, אולם היא לא פסקה מלנשק את רגליי. בשמן את ראשי לא משכת, אך היא בשמן בושם משכה את רגליי. ואומר לכם, נסלחו לה חטאים רבים, כי רבה אהבתה. ואולם מי שנסלח לו מעט, מעט יאהב. נסלחו לך חטאייך, כי הושיע אותך האמונה שבליבך. אחרי כן עבר ישוע מעיר לעיר, כשהוא מכריז ומבשר על מלכות האלוהים. השנים עשר היו עמו, וגם כמה נשים שנרפאו מרוחות רעות. מרים, הנקראת מגדלית, ויוחנה, אשת כוזה, מנהל משק ביתו של הורדוס, ושושנה.
אבל הורדוס, שר הרובע מטעם רומי בגליל, השליך את יוחנן המטביל לכלא, שכן יוחנן הוקיע את נישואי הורדוס לאשת אחיו. ובכן? בדרכנו לנעים, ליד שער העיר, עברו לידינו אנשים במסע לוויה. היה זה בן יחיד לאמו האלמנה. כשראה אותה ישוע, נחמרו רחמיו. הוא נגע במיטה ואמר, בחור, קום אני אומר לך. המת קם, וישוע השיב אותו לאמו. שאל אותו, כך, האתה הוא זה שנועד לבוא, שואל יוחנן? או שנמתין למישהו אחר? אדון? רבי. יוחנן המטביל שלחנו על מנת לשאול אם אתה הוא הנועד לבוא או נצפה לבואו של מישהו אחר. כל מה ששמעתם וראיתם הגידו. הפיסח הולך, העיוור רואה, המאמין זאת אשריהו כי לא ייכשל בי. עכשיו אתה רואה? אני רואה את ישוע. הזורע יצא לזרוע בשדה. כשזרע את הזרעים נפלו חלקם בצד והיו למרמס. והם נאכלו על ידי העופות. היו גם שנפלו בין הסלעים. אך עם צמיחתם הם מיד התייבשו מפני שלא היו להם מים. חלקם נפלו בין צמחי קוץ. הקוצים צמחו יחד עמם וחנקו אותם. חלקם נפלו על אדמה טובה. הם נשאו את פירותיהם. כל אחד פי מאה הניב. רבי, מדוע במשלים אתה מדבר עליהם? לכם ניתן לדעת את סודות מלכות האלוהים. אבל לאחרים במשלים אדבר, למען ראו לא יראו, ובשומעם לא יבינו. זה פשר המשל אשר שמעתם. הזרע הוא דבר האלוהים. אלה שנפלו בשולי הדרך הם השומעים. אבל השטן בא ולוקח את הדבר מליבם כדי שלא יאמינו ויבשעו. אלה שנפלו על הסלע שומעים את הדבר ומקבלים אותו בשמחה. אבל אין להם שורש. רק זמן מה יאמינו, ובהגיע שעת מבחן, ייסוגו. הנופלים בין הקוצים הם השומעים, שבלכתם נחנקים בדאגות ובאושר ובתענוגות החיים, ואינם עושים פרי למאכל. אלה שבאדמה הטובה, הם השומעים את דבר אדוני ומחזיקים בלב טוב וישר. הם גם עושים פרי בסבלנות. לא ידליק איש מנורה ויחסה אותה, או ישים מתחת למיטה, אלא ישים אותה על כאן, כדי שבאי הבית יראו את האור. כי אין נסתר אשר לא יגלה, ואין נעלם אשר לא יוודא ויצא לאור. לכן שימו לבכם איך אתם שומעים, כי מי שיש לו יינתן לו. וההוא שאין לו, המעט שחשב שיש לו, יילקח ממנו גם כן. רבי, בחוץ עומדים אחריך ואימך, הם רוצים לראות אותך. אמי והאחים שלי הם השומעים את דבר אדוני, ומצייתים.
באחד הימים ירד ישוע לסירה יחד עם תלמידיו ואמר להם, בואו נעבור לצידו השני של האגם. וכאשר שטו, הוא נרדם. איפה אמונתכם? והם באו אל ארץ הגדריים, אשר ממול לגליל. והנה רץ לקראתם איש אחוז שדים. מדוע תענה אותי? מה לך איתי? אל תפגע בי! אמור לי את שמך. לגיון. מתחננים הלכנו. אל תשליחנו אל התהום. אלא אל תוך העדר. אל החזירים. לאחר צאתה מן האיש, נכנסו השדים בחזירים. עזרו מיד! והעדר הסתער אל תוך הים וטבע. הסתלך מפה! מה עשית? לך מפה! עזוב אותנו! לך! לך מפה! הללוות אותך תאפשר לי אדון? רבי, אמור כתאות. לביתך שוב. ספר על כוח האל ופועלו. ישוע ותלמידיו יצאו לבדם לכיוון העיר הנקראת בית ציידה. כשנודע הדבר להמון העם, הלכו אחריו. היום נטל הערוב. וכיפה ניגש לישוע ואמר לו, רבי,
שלח את העם מכאן, שילכו ליישובים שסביב, כי השעה כבר מאוחרת. שם יוכלו לקנות מזון וללון, כי שומם כאן. אז תנו להם בעצמכם את האוכל. כל שיש לנו הם 5 כיכרות וזוג דגים. ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. אמן. מי אני לדברי העם? יש אומרים שאתה הוא יוחנן המטביל. אחרים אומרים שאתה הוא אליהו. ואחרים טוענים כי אולי אתה נביא קדמון, שקם לתחייה. ואתם מה אומרים? מי אני בעיניכם? משיח אלוהים אתה. לאיש לא תספר מי אני. הרי בן האדם יסבול הרבה וגם יידחה. לבסוף יהרג. אבל אחרי 3 ימים יקום לתחייה. ישוע הזהיר אותם בצוותו עליהם שלא יגידו זאת לאיש. כמו כן אמר, צריך שבן האדם יסבול הרבה, שהזקנים וראשי הכהנים והסופרים ידחוהו, שיהרג, וביום השלישי יקום לתחייה. האם מישהו מכם יבוא עימי? אני אבוא איתך, רבי. אולם... הרשה לי להיפרד תחילה ממשפחתי. הן אדם שידו על המחרשה ומבית לאחור לא יכשר למלכות האל. מי שחפץ לבוא אחריי יתכחש לעצמו. אף יסץ לבוא מדי יום וילך עימי. הוא החפץ להציל את נפשו יאבדנה. אבל המאבד את נפשו למעני יצילנה. מה תועלת תצמח לאדם אם ירוויח את כל העולם ויאבד את נפשו? אם אדם יבוש בי ובדבריי, הן יהיהו לחרפה לבין האדם כאשר יבוא בכבודו ובכבוד האב והמלאכים הקדושים. אני אומר לכם, יש מן היושבים פה אשר לא יתאמו מוות עד כי יראו את מלכות האלוהים. ישוע לקח את כיפה ואת יוחנן ואת יעקב, ועלה להר להתפלל.
בעוד הוא מתפלל, השתנה מראה פניו. ולבושו נעשה לבן מבהיק. והנה שני אנשים משוחחים איתו. משה ואליהו שהופיעו בהדר ובכבוד. הם דיברו איתו על הסתלקותו, אשר היה עתיד להגשים בירושלים. כשנפרדו ממנו, אמר קיפה לישוע, אדון, מה טוב שאנחנו כאן. נקים שלוש סוכות. לך אחת. בדברו את הדברים האלה, למשה אחת, הופיע ענן ושכח עליהם, ולאליהו אחת. ופחד נפל עליהם. אז יצא קול מתוך הענן לאמור, זהו בני בחירי, אליו תשמעו. רבי, רבי, בבקשה, הבט נא בבני. אני מתחנן, עזור לו. הוא בני האחד והיחיד. רוח טמאה השתלטה עליו ובקושי מרפא ממנו. ביקשתי מתלמידיך לגרש אותה ממנו ולא יכלו. או, דור חסר אמונה ומעוות דרך. עד מתי אהיה עמכם ואסבול אתכם? הווה את בנך. גם פניו נרפאו. כמה נפלא. למד אותנו להתפלל, כשם שיוחנן לימד את התלמידים שלו. כשאתם מתפללים, אמרו, אבינו שבשמיים, יתקדש שמך, תבוא מלכותך, יעשה רצונך כמו בשמיים כן בארץ. את לחם חוקנו תן לנו יום יום, וסלח לנו על חטאינו, כי גם אנו סולחים לחוטאים לנו. לידי ניסיון אל תביאנו, כי אם חלצנו מן הרע. בקשו, וינתן לכם. חפשו, ותמצאו. תפקו, ויפתח לכם. כי כל המבקש יקבל, וכל המחפש ימצא, והמתדפק ייפתח לו. ומי מכם האב אשר בנו יבקש ממנו דג? וייתן לו נחש? או הקרב במקום ביצה? הן גם אתם הרעים יודעים לתת טוב לבניכם. כל שכן האב שבשמיים ייתן את רוח הקודש למבקשים ממנו.
אמן אני אומר לכם. אל תדאגו לנפשותיכם מה תאכלו, ולגופכם מה תלבשו. הלא הנפש חשובה מן המזון, והגוף חשוב מן הלבוש. התבוננו בעורבים. אינם זורעים ואינם קוצרים, גם אסם ומחסן אין להם, ואלוהים מכלכל אותם. על אחת כמה וכמה חשובים אתם מן הציפורים. מי מכם בדאגתו שעה יוסיף על חייו? אם לא תוכלו דבר פעוט לעשות, מדוע תדאגו לכל השאר? התבוננו בשושנים, איך הן גדלות. אינן טובות, אף אינן אורגות. גם שלמה בכל הדרו לא היה לבוש כאחת מאלה השושנים. אם האל דואג ומלביש את חציר השדה שמחר יושלח לשריפה, על אחת כמה וכמה ילבישכם. אתם קטני אמונה. אנא, הוסף לנו אמונה. לו הייתה לכם אמונה כגרגיר חרדל, ואמרתם אל השקמה הזאת, האקריא והנטעי בים, והייתה נשמעת לכם. יבואו המכשולים, אבל אבוי לאיש אשר דרכו יבואו. מוטב לו שתתעלה אבן רחיים על צווארו ויושלח אל תוך הים, מאשר יכשיל את אחד הקטנים האלה. למה דומה מלכות אלוהים? אל מה אדמה אותה? דומה היא לגרגיר של חרדל, אשר לקחו איש לזרוע בגנו. הגרגיר צמח והיה לעץ, ועופות השמיים קיננו בין ענפיו. אני לא מבינה את פשר המשל. מדוע אתם אוכלים ושותים עם המוכסים והחוטאים? אדם שהוא בריא אינו צריך רופא, ואילו החולה בוודאי צריך. אני לא באתי לקרוא לצדיקים לשוב בתשובה, אלא לחוטאים. ספר לנו עוד על מלכות האלוהים. אני רוצה לדעת. אל תירא, עדר קטן, כי לרצון היה מלפני אביכם לתת לכם את המלכות. מכרו את נכסיכם ותנו לצדקה. עשו לכם ארנקים שאינם מתבלים, אוצר בלתי מתבלה בשמיים. במקום שאין גנב מתקרב לשם, ואין האש משחית. הרי לבכם תמיד נתון לאוצרכם. אישה, שוחררת מחולייך. תראו, תראו, היא נרפאה. זה נס. תראו, היא נרפאה. בואו ותראו. ברכה לאלוהינו. 18 שנים, רבי, אלוהים שמריך. ישנם 6 ימים שמן הראוי בהם לעבוד. על כן בואו הרפאו בימים האלה, ולא ביום השבת. צבועים שכאלה, האם לא תתירו אתם את השור או את החמור כדי להשקותם מים ביום השבת? אך זו שהיא בת אברהם ואשר השטן קבל אותה במשך 18 שנה, האם אסור להתיר את כבליה ביום השבת?
רבי הטוב, מה עליי לעשות כדי לרשת חיי עולם? מדוע אתה קורא לי טוב? אין טוב כי אם האלוהים לבדו. את המצוות אתה יודע. לא תנאף, לא תרצח, לא תגנוב, לא תענה את שקר. כבד את אביך ואת אמך. מנעוריי שמרתי את המצוות האלה היטב. עוד דבר אחד חסר לך. מכור כל אשר לך וחלק לעניים, ויהיה לך אוצר בשמיים. ואז בוא ולך אחריי. אבל נכסים רבים לי, אני עשיר. כמה קשה לבעל נכסים להיכנס למלכות אלוהים. קל לגמל לעבור דרך נקב מחט, מייכנס עשיר למלכות האלוהים. ומי יכול להיוושע? מה שנבצר מבני אדם, אלוהים יכול לעשות. מתי בדיוק תבוא מלכות האלוהים? המלכות של אלוהים לא תבוא במראה עיניים. אף לא יגידו, ראו, הנה שם היא או כאן היא, מכיוון שמלכות אלוהים בתוככם. תבוא השעה ותשתוקקו לראות יום אחד מימות בן האדם, ולא תראו. כי כברק המבריק תחת השמיים ומאיר עד קצה השמיים, כן יהיה בן האדם ביומו. אך תחילה עליו לסבול רבות ולהידחות על ידי הדור הזה. אשרי העיניים הרואות מה שאתם רואים. אומר אני לכם, נביאים ומלכים רבים חפצו לראות את אשר אתם רואים ולא ראו. לשמוע את אשר אתם שומעים ולא שמעו. מה נעשה? מה כתוב בתורה? מה אתה קורא בה? ואהבת את אדוני אלוהיך? בכל לבבך, בכל מאודך, בכל שכלך, בכל נפשך. ואהבת את רעך כמוך. צדקת, עשה זאת ותחיה. ומי זה ראי? בוודאי לא החיילים הרומיים. אולי הקיסר. איש אחד ירד מירושלים ליריחו, ונפל בידי שודדים. הם הפשיטו אותו, היכוהו, הלכו להם והשאירו אותו מפרפר בין מוות לחיים. כהן אחד ירד באותה דרך, אך בראותו את האיש עבר לצד השני. כן גם איש לוי, כשראה את הפצוע, עבר לצד השני של הדרך. והנה שומרוני אחד שעבר שם, נתמלא רחמים עליו. ניגש אליו, יצק שמן ויין על פצעיו וחבש אותם. אחרי כן הושיבו על בהמתו, הוביל אותו אל פונדק ודאג לצרכיו. למחרת, נתן שני דינרים לבעל הפונדק ואמר, דאג לו אתה, וכל מה שתוציא בנוסף, אשלם לך בשובי. מי מן השלושה היה רע לאיש שנפל בידי השודדים? זה שעשה את החסד. לכו עשו כן גם אתם. הניחו לילדים לבוא אליי, ואל תמנעו באדם, כי לכאלה מלכות אלוהים. אמן, אני אומר לכם. כל מי שאיננו מקבל את מלכות האלוהים כילד, לא ייכנס אליה. כל המקבל ילדה זאת בשמי, אותי הוא מקבל. והמקבל אותי מקבל את אשר שלחני. הקטן מכולם הוא הגדול. מה קורה? זה ישוע מנצרת שעבר במקום. ישוע! ישוע!
בן דוד, רחם נרחמים! מה רצונך ממני? המאור שתחזיר לעיניי. ראה, אמונתך הושיע אותך. תודה לאל. אני יכול לראות השבח לאל. כשהיה ישוע בדרכו לירושלים, בא לקראתו המון רב בכל מקום. אנשים ביקשו שיראה להם את הדרך לישועה וילמדם עוד על מלכות השמיים. האיש הזה באמת נביא. אדוני, הושיעני! הדריכנו בדרך האמת, אדון. הוא נכנס ליריחו ועבר בה. איש אחד, זכאי שמו, היה מוכס. הוא ביקש לראות מיהו ישוע, אך לא יכול בגלל ההמון. זה המוכס! שכן היה נמוך קומה. זכאי, רד מהר, כי היום עליי לשבת בביתך. מה, היום? אדוני! מאין הוא מכיר את ישוע? הקשיבו, אנדב לאביונים מחצית מכל רכושי, ואם עשקתי איזה אדם, אשיב לו כפל כפליים את כספו. אני לא מאמין. מוכס יחזיר את מה שגבה? לא ייתכן. היום הייתה תשועה על הבית הזה, כי גם איש זה בן אברהם הוא. הן בא בן האדם לבקש ולהושיע את העובד. הנה. אנחנו עולים לירושלים. וימלא כל מה שנכתב בידי הנביאים על בן האדם, הוא יימסר לגויים, יעטלו בו, יתעללו בו וירקו עליו, ילקו אותו ויהרגו, וביום השלישי יקום לתחייה. וישוע המשיך בדרכו לירושלים. אמור לכל תלמידיך לשמור על שקט. אומר אני לכם, אם לא ישמע קולם, האבנים עצמן תשמענה את קולן. ברוך הבא בשם אדוני.
כאשר קרב לירושלים וראה אותה, בכה עליה ואמר, לו ידעת את השלוח אלייך לשלום, אלא שאתה נסתר הדבר מעינייך. הנה באים הימים ויקימו אויבייך סוללה סביבך ויצורו עלייך מכל עברייך, וימגרו אותך ואת בנייך אשר בקרבך, ולא ישאירו בך אפילו אבן על אבן, עקב אשר לא ידעת מועד קודתך. המקדש בירושלים הפך למקום מסחר, למקום מרכז של השתחוות ותפילה. ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, אחת עשרה, שתים עשרה, שלוש עשרה, ארבע עשרה, חמש עשרה, שש עשרה, שבע עשרה, שמונה עשרה, תשע עשרה, עשרים, עשרים ואחת, עשרים ושתיים, עשרים ושלוש. ביתי בית תפילה יהיה, אבל אתם הפכתם אותו למערת פריצים. הוא מתקרב אל החיות שלי! עצרו! עצרו! בקרב המנהיגים הפוליטיים והדתיים החלה להתעורר התנגדות, מכיוון שהעם הכריז על ישוע כמלך. אני הבנתי שיש הרבה שכבר רואים בו מלך. מלך? כן, של קבצנים, פרוצות וגנבים. כבר היו דברים מעולם. באדם מטיף את בשורתו והולך לו. תתפקח, הרי בעקבותיו ילכו רבים מהעם. הם ממש מעריצים אותו. ורואים בו מלך. עליי לקוות שתשימו לב, ואם האיש ההוא שוב יגביר את המתח, בנפשכם הדבר. אולי הצדק איתו. זה הזמן לנסות את האיש הזה. כאשר היה במקדש, ראה ישוע אישה ענייה מאוד, תורמת שתי פרוטות. זה מה שיש לי. אומר לכם, האלמנה הענייה נתנה יותר מכולם. כי כל אלה נתנו את נדבותיהם מהשפע שלהם. אך היא ממחסורה נתנה את כל אשר היה לה למחיה. אמור לנו, באיזו סמכות אתה עושה דברים אלה? ומי נתן לך סמכות זו? גם אני אשאל אתכם. טבילת יוחנן, האם משמיים הייתה זו או מבני אדם? מה נשיב על כך? אם נאמר מן השמיים, יאמר, אם כך, מדוע לא האמנתם לו? ואם נאמר מדי אדם, כל האנשים האלה יסכלו אותנו. הרי בטוחים הם שיוחנן היה נביא. איננו יודעים מאין התבילה. גם אני לא אומר לכם באיזו סמכות אני עושה את הדברים האלה. היו היה איש שכרם ענבים נטע, ואיך החיר אותו לקורמים. לאחר מכן נסע לתקופה ארוכה. וכשבאה עונת בציר הענבים, הוא שלח עבד אל הקורמים.
על מנת לקבל את חלקו מפרי הכרם. אבל הם היכו את העבד ושלחו ריקם חזרה. הוסיף ושלח עוד עבד. אך גם אותו היכו וביזו ושלחוהו בידיים ריקות. הוסיף ושלח שלישי. ואולם גם אותו פצעו וישליחוהו החוצה. אמר בעל הכרם, מה אעשה? אשלח את בני אהובי. אותו בוודאי מכבדים. כשראוהו הקורמים נועצו יחדיו לאמור, הנה זה היורש. בואו ונהרוג אותו ותהיה לנו הירושה. הם גרשוהו אל מחוץ לכרם והרגו אותו. ואתה מה יעשה בעל הכרם לחוכרים האלה? הוא יבוא וישמיד את הקורמים ההם ואת הכרם לאחרים ייתן. ומה כוונת הכתוב שאומר, אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה. כל הנופל על אותה אבן יישבר לרסיסים. ומי שטיפול עליו האבן, אבן זו אותו תכתוש. רבי, אנחנו יודעים שאתה מלמד ומדבר נכונה. ואינך נושא פנים לאיש, אלא מורה דרך האלוהים על פי האמת. הגדנה, האם לדעתך מותר לנו לתת מס לקיסרים הרומיים או לא? בכך ניסו להכשיל את ישוע. הראו נא לי דינר. הכתובת והשם, של מי אלה? של הקיסר! אם כן, תנו לקיסר את אשר לקיסר, ולאלוהים את אשר לאלוהים. מה תשיב על כך? חג המצות, כלומר פסח, התקרב. ישוע שלח העירה את שמעון קיפה ואת יוחנן ואמר להם, לכו והכינו לנו את הפסח כדי שנאכלנו. נחשוף נחשפתי לאכול איתכם את הפסח הזה לפני עינותי. כי אומר אני לכם, לא אוכל אותו עוד עד כי ימלא במלכות האלוהים. ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם, בורא פרי הגפן. קחו אותה וחלקוה ביניכם. מעתה שתו לא אשתה עוד מפרי הגפן עד אשר תבוא מלכות האלוהים. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. זה גופי הניתן בעדכם. זאת עשו לזכרי. הכוס הזאת היא הברית החדשה בדמי הנשפך בעדכם. אך הנה יד המסגיר אותי איתי על השולחן. בן האדם אומנם הולך כפי שנגזר, אבל אוי לו אותו איש שמסגיר אותו. זה אני רבי? Thank you.
הגדול בכם שיהיה כצעיר. והמנהיג כמשרת. ומי הוא הגדול? המסב אל השולחן? או המשרת? הלא המסב, כמובן. ואני בתוככם כמו המשרת. אתם עמדתם איתי בניסיונותיי, ואני מנחיל לכם מלכות כמו שהנחילני אבי, למען תאכלו ותשתו על שולחני במלכותי. אתם תשבו על כיסאות לשפוט את 12 שבטי ישראל. אם כך, אין המסגיר בינינו. שמעון, שמעון, ראנה. דרש השטן לטלטל אתכם, להפריד את הטוב מן הרע כעיקר המרחיק את המוץ מן החיטה. אבל אני התפללתי עבורך שאמונתך לא תכלה, ואתה, לאחר שתשוב, חזק נא את אחיך. אדוני, אני מוכן ללכת איתך לבית האסורים, וגם למוות. אני אומר לך, התרנגול לא יקרא היום עד אשר תתכחש לי 3 פעמים. כששלחתי אתכם בלי תרמיל וארנק, האם חסרתם דבר? לא, לא חסרנו דבר. כעת, מי שיש לו ארנק ייקח אותו וגם את התרמיל. ומי שאין לו חרב שימכור את בגדו ויקנה. אומר אני לכם, צריך שיקוים בי הכתוב ואת פושעים נמנע. ואומנם מה שמכוון אליי הולך ונשלם. ראה, הנה פה שתי חרבות, אדון. די בהן. ראשי הכהנים והסופרים חיפשו דרך להיפטר ממנו, אך חששו מפני העם. אז נכנס השטן ביהודה, הנקרא איש קריות, ונמנע עם ה-12. הוא זמם עם הזקנים כיצד ללכוד את ישוע. ואילו ישוע הלך כמנהגו אל הר הזיתים כדי להתפלל. התפללו שלא תבואו לידי ניסיון. יהודה איש קריות הסכים להסגיר את ישוע עבור 30 שקלי כסף. ישוע ידע כי מותו קרב והתפלל. אבי, אבי, אם תרצה, העבר מעליי את הכוס הזאת, אך אל יהי כרצוני, כי אם כרצונך. אז נראה אליו מלאך מן השמיים וחיזק אותו. וזעתו הייתה כנטפי דם היורדים על הארץ. למה אתם ישנים? קומו, התפללו שלא תבואו לידי ניסיון.
יהודה. בנשיקה אתה מסגיר את בן האדם? אדוננו, האם להכות בחרב? קדימה, איסרו! הרפו, עד כאן! נס! כמו על שודד יצאתם בחרבות ובמקלות? יום יום הייתי עמכם במקדש ולא שלחתם ביד. אלא זאת היא שעתכם. שעה שהחושך ישלוט. עצרו אותו! שמור עליו היטב. החיילים לקחוהו אל תוך החצר וקראו לו בלעג מלך היהודים. הרי לכם בגד מלכות! הנבא, אמור לנו מה יהיה. האם תושיינו מלכנו? האם תושיינו? נדמה לי שגם איש זה היה איתו. אפילו אינני מכיר אותו. ראיתי אותם יחדיו. למה זה תשפיל את עיניך? גם אתה אחד מהם, נכון? לא, אני לא. אין ספק, גם זה היה עם ישוע. הרי גם הוא גלילי. אה, לך כבר. אני לא מבין כלל על מה הוא מדבר. ישוע הסתובב והסתכל על כיפה. אז נזכר כיפה מה אמר לו האדון. לפני שהתרנגול יקרא, תתכחש לי 3 פעמים. אדון, אנו מתחננים בפניך, עשה בנו כרצונך ולפי סמכותך האלוהית. אתה אשר מחלת לאבותינו שמרדו בדברך, אתה אשר זעמת עליהם, אך לא השמדת אותם. ברוב אהבתך עליהם, ולמען בריתך ונאמנותך. אתה שמרת אותם. מי הוא המכה אותך? הנבא. מי יכיר אותך עכשיו, אה? חדלו! חדלו, אמרתי לכם. הביאו אותו לפני הסנהדרין. זוז! חברי הסנהדרין התאספו כדי לחקור את ישוע.
אמור לנו, האם אתה הוא המשיח? אם אגיד לכם, לא תאמינו לדבריי. ואם אשאל אתכם תשובה אני לא אקבל. אבל מעתה יהיה בן האדם יושב לימין האלוהים הכל יכול. אם כך, אתה בן אלוהים? אתם אמרתם. מי נתן לו את הסמכות לומר זאת? זו ממש הערוריה. השם. האם לא שמעתם את דברי המגדף הזה? ניקחהו אל פילטוס. כן, כן, קחו אותו! פילטוס, אתה מה לעשות? והם הוליכו אל פונטיוס פילטוס, שעלה בעריצותו על כל המושלים, והיה אחראי לצליבתם של אלפים. במה אתם מאשימים את האיש הזה? מצאנו אותו מסית את בני עמנו. הוא מקים מהומה בחצר בית המקדש. מה יהיה עונשו? הרשיעוהו. אינני רואה שהאיש אשם באשמה כלשהי. מצאנו אותו. מסית את עמנו ומעיד על עצמו שהוא משיח. כלומר, מלך. אכן, אתה הוא מלך היהודים. אתה האומר. הוא מסית את העם בכל דרשותיו מהגליל ועד כאן. הגליל? האם איש זה גלילי? אם כן, אז ניתן להורדוס לטפל בו. הרי גם הוא נמצא בירושלים. אליו אתם הולכים. מי אתה לטענתך? ומי הם אלה המכונים תלמידיך? סופר לי כי ניסים רבים אתה עושה. עשה נס למעני. אדוני, האיש מסית את כל האנשים. קורא לעצמו בשם מלך. מלך? איש זה? הוד מלכותך. טפלו בו היטב. שלחוהו אל פילטוס. הוא המושל במחוז הזה. איש זה לא עשה דבר המחייב מוות. אעניש אותו במלכות.
טיפה שחררו. הלו, על פי הנוהג עליך לשחרר אדם בחג, והחג הרי קרב ובא. שחרר לנו את... את ברבא. כן. וקחו אותו מכאן. צילבו אותו! לדרישתו הבלתי פוסקת של ההמון, שחרר פילאטוס את בר אבא, שהוחזק בכלא בגלל מרד ורצח, ומסר את ישוע לצליבה. שמחה. שמעון, מקירניה. בוא איתי לשם. חיתכו את החבלים! אתה, תרים את זה! זוז כבר! אחורה! אחורה! עזבו! קדימה, פנו את הלב! אחורה! זוזו הצידה! אנו מקוננות עליך, אדוננו. אנא, שתי, אדוני. שתי. בנות ירושלים, אל תבכנה עליי, כי אם על עצמכן ועל ילדיכן. שהרי אם ככה עושים בעץ הלך, מה יקרה ליבש? יעזרך האל. או, אדון, אדון. בואו הנה! בואו לך! קדימה, תקצו! בואו! בואו! יותר מהר, מה קורה לכם? Oh!
ירימו את עצמם! שחררו חבלים! סלח להם, אבי, כי אינם יודעים מה הם עושים. אחרים הוא הושיע, שיושיע את עצמו אם הוא המשיח. כן, הושע את עצמך אם אתה המשיח. רד מהצלב! הראה לנו אחד מניסיך! ישוע נצלב בין שני גנבים, למען ימלא הכתוב, כפי שניבא ישעיהו הנביא מאות שנים קודם לכן. הרי זו גלימת פאר של המלך. עזבו, בואו לא נריב. הבה נהמר עליו. הזורק קובייה מוצלחת זוכה. זו גלימה. מי זורק ראשון? בואו נרים. איזה מזל יש לך. זרוק את הקובייה. ניצחת. שלט הושם מעל לראשו, ובו נכתב, זהו מלך היהודים. הושע את עצמך אם אתה מלך היהודים. המשיח, הצל את עצמך והצל אותנו. אינך ירא את אלוהים, הרי גם עליו נגזר אותו דין. אבל האיש הזה לא עשה כל רע. זכור אותי ישוע, כאשר כמלך תחזור. אמן אומר לך, היום תהיה אתה עמדי בגן עדן.
בערך בשעה 12 בצהריים הסתרר חושך על כל הארץ עד השעה 3. השמש חשכה, ופרוכת ההיכל נקרעה לשניים. אבי... בידך... אני מפקיד, מפקיד רוחי. כאשר ראה שר המאה את המתרחש, נתן כבוד לאלוהים באומרו, באמת, האיש הזה אכן היה צדיק. ואיש אחד, יוסף שמו, תושב העיר רמתיים, איש טוב וצדיק וחבר הסנהדרין, לא הסכים לתוכניתם ולמעשיהם. הוא בא אל פילטוס וביקש את גופת ישוע להניחה בקבר חצוב בסלע בטרם כניסת השבת. אנא סלח לנו, אנו מחפשות את גופת אדוננו. ברוכות הבאות. אבל מהרו, השבת הולכת וקרבה. ממחרת השבת, בשעת בוקר מוקדמת, נשאו הנשים את הבשמים אשר הכינו ובאו אל הקבר. כשהגיעו, ראו שהאבן כבר נגולה מן הקבר, אך כשנכנסו, לא מצאו את גופת האדון ישוע. למה מחפשות אתן את החי בין המתים? הוא איננו פה, אלא קם לתחייה. זכור נא מה שאמר לכם עוד בהיותו בגליל, בן האדם צריך להימסר בידי אנשים חוטאים ולהיצלב, וביום השלישי נקום. שימונה, האבן כבר נגולה מן הקבר. נכנסנו?
וגופתו של האדון לא הייתה. מה? הגופה נעלמה? ושני אנשים נתגלו אלינו, ובגדים להם מבריקים, כמו השמש. ואמרו לנו, למה אתן מחפשות את החי בין המתים? זו האמת. האמינו. האמינו לנו. אמת הדבר, ראינו במו עינינו. הקבר ריק ואדוננו איננו. אנא כיפה, האמן לנו. ישוע נגלה לשניים מתלמידיו. הם שבו בהתרגשות אל האחרים. האדון אכן קם, ונגלה לפני שמעון. ולא הכרנו אותו. לא בדרך. עד אשר בצע את הלחם, ואז ידענו. באמאוס? הוא היה כל כך רחוק מפה? שלום עליכם. מדוע נחרדתם? ומדוע עולים ספקות בליבותיכם? ראו נא, את ידיי ואת רגליי, ודעו היטב שאני הוא זה. מה ששוני וראו. הרי לרוח אין בשר ועצמות כמו שאתם רואים בי. אלה דבריי אשר דיברתי עליכם כשעוד הייתי איתכם. צריך שיתקיים כל הכתוב עליי בתורת משה ובנביאים וגם בתהילים, כי הרי כך כתוב. זה מה שכתוב, שהמשיח יסבול הרבה ויקום מן המתים ביום השלישי, ובשמו תוכרז תשובה מלאה וסליחת חטאים לכל הגויים, החל מירושלים. אתם עדים לדברים האלה. הנה אני שולח לכם את אשר הבטיח אבי, ואתם הישארו בעיר עד שתקבלו עוז ממרום. יברככם אדוני אלוהינו וישמרכם. ניתנה לי כל הסמכות בשמיים ובארץ. על כן לכו ועשו את כל הגויים לתלמידים, הטבילו אותם בשם האב, הבן ורוח הקודש, ולמדו אותם לשמור את כל מה שציוויתי אתכם. הנה אני איתכם כל הימים עד קץ העולם. לפני זמן רב, הנביאים כתבו בכתבי הקודש שאלוהים ישלח את המשיח כדי להושיע חוטאים ולפייס בינם לבין אלוהים. חייו של ישוע מראים כי הוא אכן המושיע הזה. הנביא ישעיהו כתב, הנה העלמה הרע ויולדת בן, וכך אכן קרה. אלוהים באמצעות כוחו גרם למרים להיכנס להיריון בעודה עדיין בתולה, והיא ילדה את ישוע. כפי שנכתב בכתבי הקודש, נס לידתו היה הסימן של אלוהים לכך שהילד הזה הוא המשיח. הוא אותו אחד שאליו אלוהים קורא בני.
כשאנשים ראו את ישוע, הם ראו את טבעו ואת גבורתו של אלוהים. הוא ריפא אנשים וסלח להם על חטאיהם. הוא הבטיח להם מקום במלכותו הנצחית. ישוע הקריב את חייו וסבל עונש מוות עבור כל בני האדם. ואז הוא קם לתחייה, ובכך הראה כי כוחו גדול מכוחו של המוות. ישוע המשיח אמר, יש לי סמכות לתת את נפשי, ויש לי סמכות לקחת אותה שוב. חייו של ישוע הגשימו את כתבי הנביאים, ואישרו כי דברו הקדוש של אלוהים הוא מושלם ונצחי, כפי שאמרו הנביאים. ישוע הוא דבר האלוהים. בישוע אלוהים מגלה את עצמו לאנשי העולם הזה. ישוע בא כדי לתת לנו את החיים בכל מלואם, כפי שהיה כאשר אלוהים ברא את האדם ואת האישה הראשונים. אבל הם לא נתנו אמון באלוהים ולא צייתו למצוותו. בכתבי הקודש כתוב כי כל בני האדם חטאו, ושכר החטא הוא המוות. אנשים שחטאו אינם יכולים לחיות במערכת יחסים עם אלוהים. אבל בדיוק כפי שאלוהים סיפק איל למות במקום בנו של אברהם, כך אלוהים שלח את ישוע למות במקום צאצאיו של אדם. הוא עשה זאת כדי שמי שמאמין בישוע יוכל להיכנס אל נוכחותו של אלוהים. לכן מי שהולך אחרי ישוע יימלט מהעונש של הגיהנום ויחיה עם אלוהים לנצח. כאשר ישוע קם מן המתים, הוא אמר לתלמידיו, בשמי יוכרז לכל העמים, שאלוהים סולח למי שמתוודה על חטאיו ומקבל את המשיח כקורבן שמת במקומו. ישוע גם אמר שהוא ישלח את רוח הקודש, רוח האלוהים, להיות עם חסידיו כדי להראות להם את האמת ולתת להם כוח ללכת בדרכו של אלוהים. כאשר האישה הנואפת חזרה בתשובה והחלה ללכת אחרי ישוע, הוא אמר לה, נסלחו לך חטאייך, האמונה שלך בי הושיע אותך. כל אחד יכול להיוושע על ידי חסדו של אלוהים, דרך האמונה בישוע. לישוע הסמכות לסלוח על חטאים. אלה אשר מחליטים לקבל את קורבנו של ישוע וללכת אחריו, יכולים להתחיל את מערכת היחסים שלהם איתו על ידי הבעת אמונתם במילים כמו אלו. אלוהים, אבא, אתה צדיק. אני מודה לך שאתה אוהב אותי. אני מצטער ומתחרט על כך שלא צייתתי לך וחטאתי נגדך. אני מודה לך ששלחת את ישוע למות על העץ עבורי ושהוא קם מהמתים. אני מודה לך שהוא סבל את העונש עבור החטאים שאני עשיתי. אני רוצה ללכת בדרכך ולקבל את ישוע כמושיעי וכאדון של חיי. אני מודה לך שסלחת על חטאיי ופתחת עבורי את הדרך לבוא ולהיות איתך לנצח במלכותך. אנא, תן לי את רוח קודשך שתנחה אותי ותראה לי את דרכך, ושרוחך תיתן לי כוח לאהוב אותך בכל ליבי ולחיות חיים שמכבדים אותך ולפי רצונך. לך הכבוד והתפארת בעולם כולו. אמן. ישוע אמר על המאמינים בו, צוני שומעות את קולי, אני מכיר אותן, הן הולכות אחריי. המאמינים בישוע נפגשים ביחד, הם מדברים איתו בכל יום, הם לומדים את דבריו בכתבי הקודש, הם שואפים להידמות לו, והם מספרים אודותיו לאחרים. ישוע מנחה אותם ומחזק אותם בכוח של רוח האלוהים אשר חיה בליבם. הם נזכרים במה שישוע אמר לפני שעלה בענן לחס מלכותו אשר בשמיים. ניתנה לי כל סמכות בשמיים ובארץ. הנה איתכם אני כל הימים עד קץ העולם.